היי אלן, היום אני אלמד אתכם איזשהו אפקט כזה של כתבות, שמראים כתבה בכתבה, עולה מלמטה למעלה, ואז יש איזו מין של שורה והם מדגישים אותה בצהוב. אז עושים את כל זה באפטר אפקט, אני מאמין שאפשר לעשות את זה גם בפרימייר, אולי זה יש שם יותר מסורפל, אז אנחנו פשוט נזרום עם אפטר. אז בואו נפתח את האפטר ונעבד את הכתבה שמצאתי באינטרנט על בועת ההשכלה, ונשפר אותה פעמיים, נכבה את השורה העליונה ונעבוד על הלייר התחתון של הכתבה. אז קודם כל נתחיל עם התזוזה של הכתבה, שמראים את הכתבה כזה קצת מלמעלה למטה, מדברים על משהו ברקע, אז בואו נעשה את זה, נלחץ P-Position, נשים keyframe, נלך שנייה וחצי קדימה ונזיז קצת את הכתבה, כזה, אתם יודעים, עושים לי כזה אפקט שקוראים. אוקיי, ועכשיו מגיע השלב הזה שעושים זומין, אז נלך ללייר השני שעשינו, ששכפלנו, ונדליק אותו. נלחץ Ctrl-Shift-Delete, נמחוק את השארית, ונבחר איזה שורה אנחנו רוצים להדגיש. אני נלך על השורה המגניבה הזאת, שישראל מדורגת שלישית בעולם בשיעור בעלי תארים אקדמיים ביחס לאוכלוסייה. מעניין האמת. עכשיו בואו נגדיל את זה, נעשה S, Scale, נעשה קצת Zoom In, נשים את זה כזה קצת באמצע, ועכשיו בעזרת מסכה אנחנו נחתוך את השורה הזאת. אז ככה אנחנו נבחר אותה, אוקיי, מצוין, סבבה. עכשיו מה שאנחנו עושים, בדרך כלל היא באה כזה כמו באופסיטי כזה, אז בואו נזרום על זה, נבחר את הלייר העליון, נלחץ T, כן, מוזר שזה לא O opacity, זה למה שהוא O. אז נלחץ על שעון עצר, נשים 0%, נלך חצי שנייה קדימה, אפילו לא, למה? נלך חצי מחצי, נשים 100%, שזה יעשה כזה fade in. ועכשיו נעבור לחלק של למרקר את השורה. זה קל, עושים כפתור ימיני new, ובוחרים shape layer. פה בוחרים צהוב, לא צריך stroke, ומה שאנחנו עושים זה אנחנו פשוט עכשיו כביכול שמים solid על כל השורה שאנחנו צריכים ככה, ואז אתם אומרים על what the fuck, לא רואים כלום, לא משנה, לוחצים על mode ובוחרים בlinear burn. מצוין. עכשיו מה שאנחנו עושים, לוחצים Y ואנחנו שמים את האנקר פוינט ממש בפינה של השייפ שעשינו, ולוחצים עכשיו על השייפ, על החץ הזה, פותחים אותו, ואז יש פה Rectangle, פותחים אותו עוד, ויש פה Transform Rectangle, ולוחצים על Scale, ויש פה כזה כמו שרשרת שזה כביכול מגדיל פרופורציונלי. הפעם אנחנו לא נרצה פרופורציונלי, נבטל את השרשרת הזאת, ועכשיו משחקים עם ה-100% הזה. כשעושים 0%, אז כביכול החלק השמאלי ביותר ילך לחלק הימיני ביותר, אז אפשר פשוט ללחוץ 0, ואז נגיד כמה זמן ייקח לנו לקרוא את השורה הראשונה, 2 שניות, ישראל מדורגת שלישית, יאללה בוא, סבבה, אפילו שנייה וחצי, ונלחוץ פה 100%, וזה בוחר את כל השייפ שציירנו לפני זה, ומה שקורה זה כאילו, זה נוסע, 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 טק, גומר. עכשיו אנחנו צריכים לסיים את זה, כי זה ישראל מדורגת שלישית בעולם בשיעור בעלי תארים אקדמיים ביחס לאוכלוסייה. אז אנחנו יכולים לצייר עוד פעם עוד שייפ חדש, לא צריכים, אז אנחנו פשוט ניקח את השייפ הקיים שלנו, נלחץ Ctrl-C, Ctrl-V, יעני משכפלים את זה, ונלחץ V כדי לעבור ל-Selection Tool, ונעשה את זה כזה למטה, אבל אנחנו לא רוצים את כל השורה, אז אנחנו נעשה Double Click, ואנחנו פשוט נקטין את השייפ עד לכאן, עד לאחר הפסיק. נלחץ U, כמו University, זה פותח לנו את כל ה-Keyframes של אותו Layer, ונזיז את זה ככה באיך שנגמרת השורה הראשונה, שיתחיל השורה השנייה. אבל מן הסתם זה רק מילה אחת, אז אנחנו לא צריכים באמת עוד 2 שניות של קריאה, אז אנחנו ניקח את הקיפריים האחרון, ונזיז אותו קדימה.
נקרב אותו לקיפריים הראשון, ואז מה שיצא לנו זה שזה נוסע, קוראים לאוכלוסייה. וגם בדרך כלל מה שעושים זה כאילו עושים בלור לרקע של הכתבה כדי שהיא לא תיקח את תשומת לב, אז נכתוב בלור, ניקח את הגש, איך זה נקרא? גאז'יון, משהו כזה. גאז'יון בלור הוא הכי זול יחסית מבחינת פרפורמנס. נבחר את הלייר התחתון ביותר ונזרוק עליו גאז'יון בלור. נשים פה בפאנל של האפקטים, ואנחנו נפעיל את הגאז'יון בלור רק כשמופיע השורה שלנו. אז נגיד זה מכאן, נלחץ על הבלורנס, על השעון עצר, נלך את החצי שנייה שעשינו ונעשה נגיד, פשוט נשחק עם זה, נראה כמה יתאים לנו, נגיד 12, סבבה, 12 מתאים. טוב, סבבה, מה יוצא לנו עד עכשיו? בוא נראה, אפשר להזיז את זה קצת, בוא נראה, כתבה נוסעת, יוצאת שורה, ישראל, עצוב מאוד. אז בואו נעבור על מה שהיה לנו עד עכשיו, שזה לייר ראשון של הכתבה עצמה עם keyframes של הפוזישן מלמעלה למטה, ואז מדליקים את הבלור שזה מטשטש קצת את הרקע. הלייר השני, אנחנו לוקחים את אותה כתבה ועושים בעזרת מסכה, אנחנו מבדלים רק את מה שאנחנו רוצים, רק את השורה עצמה, ואז בעזרת shape layer אנחנו מציירים shape layer חדש, שמים את האנקר פוינט שזה העוגן נראה לי בעברית, ושמים אותו בצד הקיצוני ביותר, ומשם אנחנו עושים סקייל. זה היה מדריך די זריז, לא הלכתי יותר מדי לעומק כי זה די פשוט לדעתי. מי שלא הבין תשאלו אותי עוד פעם ואני אנסה להסביר לכם קצת יותר. אז בכיף, בבקשה.